בואו נראה לכם את מעוננו הקטן, בואו. כן. את הדירה הישנה הזאת בחולון, אור ומיקי רואים בפעם האחרונה. אתם יכולים לבוא לעזור, אני אשמח מאוד לעוד עזרה, אתם יודעים. הם הורים לשני ילדים, מיקי עובד בלוגיסטיקה ואור עובדת עירייה, ואחרי שנים סוף סוף הצליחו להגיע לחלום הדירה. 30 למאי קיבלתי הודעת אס-אמס, בחורתנו זכית בדירה. וכל החיים שלנו התהפכו. עוד הרבה לפני שהייתה כאן תוכנית מחיר למשתכן של השר כחלון, הייתה תוכנית מחיר מטרה של הממשלה הקודמת. ההגרלות נפתחו במקביל, ומי שנרשם לפרויקט הזה בראש העין, התבשר תוך כמה ימים שזכה בדירה. טוב, נשאיר אתכם להמשיך להרוז, לא נפגע לכם, ונפגש אתכם בראש העין. בסדר גמור, נפגש. ביי ביי. היום, שנה וחצי בלבד אחר כך, הם מקבלים את המפתחות. באמת זה יפה ככה, אורי. גם דפי ויניב ניסו לחסוך במשך שנים לדירה. ברוכים הבאים, זאת הדירה. והיום, בדיוק ביום הנישואין שלהם, נכנסים לראשונה לדירה החדשה שלהם, שקנו ב1,300,000 שקלים, הנחה של 500,000 שקלים ממחיר השוק. פה יהיה לך ארון, בסדר? ואנחנו נשים לך את המיטה כאן. באיזשהו שלב התייאשתי ואמרתי לו, מה, זה כמו לחכות לזכייה בלוטו, ובינתיים המחירים הולכים ועולים. הזוגות אמנם מאושרים, אך כמו שאתם יכולים לראות, המפרט של הדירה לא מהגבוהים ביותר, מה שמוכיח את הביקורת שנשמעה על התוכנית בתחילת הדרך. בתוך הדירה הפער בין דירה רגילה לדירה בשוק החופשי הוא בערך כ-30,000 עד 40,000 שקלים. זה כל החיסכון לקבלן. זה בא לידי ביטוי בשיש, במטבח, באסלות, בריצופים. אבל ההבדל הגדול הוא המהירות שנבנו כאן 16 המגדלים בפרויקט בראש העין. לעומת זוכים, בתוכנית מחיר למשתכן שבחלק מהערים יקבלו את המפתחות רק בעוד 3, 4 או 5 שנים. הביקורת שלי שמחיר למשתכן משווקת מוקדם מדי. אז למה במחיר למטרה כאן בראש העין הזוגות קיבלו מפתחות תוך שנה וחצי בלבד מרגע השחייה לעומת מחיר למשתכן? כדי לענות על התשובה, קחו למשל כדוגמה את הפרויקטים של הקבלן פרשקובסקי בלבד. בהרצליה מדובר בשכונה שעדיין לא בפיתוח ועדיין אין צפי לכנס. ברמלה, הכנס צפוי רק בחודש הבא. זאת לעומת מחיר מטרה שמרגע השחייה לקח שנה בלבד לקבל היתר ועוד שנה וחצי לבנייה. האם המהלך הזה של לשווק דירות בשלב תכנוני כל כך מוקדם הוא מהלך פופוליסטי? אפשר לראות את זה ככה, אבל צריך להסתכל על התמונה מלמעלה ולהבין שבסוף, שחלק מזה זה מהלך פופוליסטי, אבל הוא מהלך כן שאומר, אני רוצה לדאוג לדירות, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר בבוקר, אנחנו יודעים מה קורה היום. אבל בינתיים, הזוגות שקיבלו את הדירה מעידים שההמתנה שווה את זה. את מרוצה? ברור.